אז בואו נתחיל רגע בבחירון גופני, נעשה ככה, תנשמי עמוק, תמלא את הצלעות, ואז כאילו יש לך פה שני בלונים ואת מנסה לתפוס את האוויר מהם, ואז שוב למלא את הצלעות, ועכשיו מרגישה את הבטן כאילו נאספת, את צריכה להרגיש כאילו יש לך פה ריצ'אץ' כזה, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, תזרימי אוויר עוד. וואו, יפה, יפה. אוקיי, בוא נעשה כאלה קצרים. אבל ממש עם פרוג'קשן, כאילו. יופי. בוא נתחיל עם מה את מעדיפה? טר או טר? בוא נעשה טר. בוא נעשה תשתדלי להתחיל את זה עם פחות קול יותר רק אוויר, שזה כאילו שזה רק אוויר. כמעט בלי קול, רק אוויר. ממש שזה כאילו לנסות למקד את זה, שזה ירגיש לך כאילו את עושה כזה, נכון יש את הקשית של הטרובית שהיא נורא כזה צרה, אז תדמייני שאת כאילו מוציאה את האוויר ככה דרך הקשית. בוא נעשה בוא נתחיל ממש למקד את התנועות. את זוכרת שדיברנו על האי-ההוא, על התנועות שהן כמו מניפה כזאת שנפתחת, אז תנסי ממש להרגיש שכשאת אומרת את האי, אז השיניים שלך ממש, הלשון שלך ממש מונחת על השיניים התוכנות, ואז כשאת עושה תדמייני שזה טיפה יותר צר, ואז ההוא ממש כאילו קטן. וממש שכאילו, אני רוצה שתרגישי שאת עושה ממש לגאטו בין כל לגאטו, אז כאילו, אפילו תשתתי טיפה גליסים. עכשיו תשתתי כאילו לא להזיז הרבה את הלסת, שזה במיוחד כשאת יורדת, ממש תרגישי את הרזיסטנס כאילו את דוחפת למעלה. דיברנו על זה שכאילו כשאת עולה, את צריכה להרגיש שאת יורדת, וכשאת יורדת את צריכה להרגיש שאת עולה. כאילו זו תנועה מנוגדת כזאת, זה כמו, את מכירה את המגנטים האלה שהם כאילו כזה מסתובבים אחד, כדי שנוכל לשלוט. דיברנו על זרימת אוויר, אז השרעפת עוזרת לך לזרימת אוויר. אז בואי ננסה רגע. תשתדלי לדייק את זה. שימי פה רגע את האצבע ותרגישי שהלשון שלך לא נופלת.
בואי נשתדל טיפה יותר כאילו לרכז את הגבוה, תצא הגבוה. לקחת טיפה יותר זמן בשביל להכין את הצליל ולא סתם לזרוק כאילו. כאילו קחי קצת זמן לפני, תנשמי טוב. אם את מרגישה שאת צריכה טיפה יותר, אני גם מחכה. הכל טוב. עכשיו בואו נעשה תרגיל אחרון. מה הכי נוח לך? איזה נוח לך? יש לי אחת שנוחה לי. היא אולי? נוח לך? מה הכי נוח לך? תגידי לי. אני חושבת שהיא. היא? נראה לי, אבל אני לא בטוחה, כי אני זוכרת שיש לי אחת, אני פשוט לא זוכרת איזה. זהו, אבל ננסה ותעשי מה שמרגישה הכי נוח. עכשיו, א' כל הנמוכים שלך מאוד השתפרו, אבל אני רוצה שממש תרגישי שכל פעם כשאת מגיעה לצליל שאת מרגישה שהוא נמוך, אז תנסי יותר להרגיש את האזור פה, ולא רק, את יודעת שתהיה יד ולי ולמעלה. בואי ננסה ממש להרגיש שכאילו... תעשי רגע ככה. טוב, ממש, את זוכרת שלא צריך בהתחלה להגיע אפילו לצליל הזה? מה יפה? עכשיו תשתדלי, כאילו שזה יהיה טיפה יותר, כאילו פחות מדרגות. טיפה יותר לגעת. לא יותר מהיר לגעת. תעשי ככה ירד. יכולה לתת טיפה יותר מרגישה את התמיכה שלך כדי שזה לא יתפזר והצליל גם לא יהיה נמוך מדי או משהו. אז ממש תשתדלי כאילו להרגיש שהבטן שלך יותר מתרחבת כשאת עולה. כאילו, רגע לפעמים. נתחיל לעבוד על היצירה. אוקיי. אמרנו שנתחיל בלב, נכון? כן. כן, רצית שנעשה. עכשיו אם תתרכזי, תזכרי את כל מה שדיברנו, אולי פה קצת שיעברו אותך. בסדר. בא לי שממש תתרכזי ותחשבי על כל מה שדיברנו בשיעורים הקודמים, על לפני שאת מתחילה כל פרזה, מה המחשבות שאת צריכה להתרכז בהן, מה הדברים שאת צריכה להכין בגוף לפני שאת עושה אותם. אז בואו נתחיל. תתרכזי בבטן, בנשימה, תנשמי טוב, לצלעות מאחורה. הכל שלי פשוט פח היום. הכל ממש בסדר, שכולנו ימים כאלה. אנחנו נעשה את זה קצר וקולע ואת תצליחי. תתרכזי ממש, כי בחימום נשמעת מעולה. Spirito
דללמה. מהמם. אז כשאת שרה את זה משום מה, את כאילו, את אומרת, כאילו, יש איזה משהו מוזר, אלמה, כאילו איפה שאין דאבלים, אז הדאבלים, אז בואי נשתדל ממש להגיד, כמו שאמרת את זה, להשאיר את זה, וטיפה יותר לגעת, אז כשאת שרה תעשי, אז בואי תשאירי לי את זה רגע. ספירטו דל'אלמה. ספירטו דל'אלמה. מעולה. עכשיו תשאירי לי. ספירטו דל'אלמה. ספירטו דל'אלמה. אז תנשמי טוב. זה אנחנו מדברות אותה הרבה על נשימות, ששום פרזה לא תצא טוב אם את לא תמלאי את ה... זה כמו שהאוטו לא יכול לנסוע טוב אם אין לו אוויר בגלגלים, אותו דבר. תמלאי את הגאות שלך כמו שצריך, וגם תשתדלי לא לבזבז את האוויר, דיברנו על זה שלפעמים אנחנו בטעות מבזבזות את האוויר יותר מדי בהתחלה, אז בואי נשתדל ממש למקד את האוויר שלנו, ואז כשאת מגיעה לגבוה אז ממש ספיק, נכון, יש כאילו כשלוקחים מחט כזה ותוקעים בבלון, אז כאילו זה פאק, אז ככה, ממש תרגישי שזה ככה. תתפקסי. ספירטו דל'אלמה. אבל תעשה לי קצת מדרגות, שמה לב שזה קצת מדרגות? ספירטו דל'אלמה. ספירטו דל'אלמה. עכשיו זה היה מצוין. בוא נמשיך. יו. הכל בסדר. יו, אני ממש. תשתדלי לא לעשות גלוטיס כשאת שרה באיטלקית, כי באיטלקית אין גלוטיס. זה כאילו כזה נורא קליל כזה, זה אלמה דל קורה, זה לא אלמה דל קורה. גלוטיס יש בגרמנית, אבל באיטלקית אין. טוב, בוא ננסה שוב. תרכזי. לא שם טוב. לא שם טוב. תנשמי קצת לפני. אז כשהמשכת זה היה מצוין. אז תשתדלי, נכון, ההתחלה הזאת מפחידה אותי. לא, אין לך מה. נכון, כשאת מנגנת בפסנתר, אז כאילו נגיד את מלווה זמרת, אז את רואה שהיא נושמת כמה תיבות לפני שהיא נכנסת, אז תכיני את עצמך, שימי את עצמך במיינדסט שאת צריכה לנשום כמה תיבות לפני, אוקיי? אז תרכזי ממש בנשימה, תנשמי לאיפה שאמרנו שצריך לנשום, ותתחילי כשאת נורא מפוקסת, אוקיי? אבל תשתדלי ממש כאילו, שזה יהיה כאילו פאק, שזה לא יהיה כן. כי האוויר זה פה. אז תשתדלי, בואי נעשה את התרגיל, בואי נעשה היא, עכשיו תעשי לי אי, אז עכשיו תעשי לי שילוב של שניהם היא, מעולה, אז עכשיו תשאירי לי את זה ותשאירי לי את זה עם אותו תחושה. לא, אבל יש אותו טוב, תשאירי מה. עכשיו זה היה מצוין, זה היה ממש ממש טוב. בוא נמשיך. רגע, לא ממש טוב, תכיני את עצמך. אבל תחילת את זה עם כאילו פליס כזה. תתחיל ממש. האזור פה, כאילו, ממש, אני אפילו תרגישי פה, שאני עושה את זה רגע, תרגישי איך אני נושמת ותנסי לתרגם את זה עליי, תשימי רגע את העיניים שלך פה. מרגישה שממש מילאתי את כל הצלעות, אז תמלאי את כל הצלעות שלך מפה עד פה. וגם פה למטה בבטן, השרירים הצידיים איפה שדיברנו.
כאילו, זה גם קשור לתרגום של השם לזה, ביקשתי ממך לתרגם את היצירה, כי זה נורא קשור כל פעם ששרה היצירה לעשות פרייזים נכון. אז בואו נגיד מה הוא אומר. כאילו, אוקיי. אני מקווה שתרגמתי את זה נכון, כי התרגום באנגלית לא תואם את מה שתרגמתי. כאילו הוא מנסה להגיד שתמיד ובקביעות הוא יעריץ אותה. אוקיי. אז בואי תעשי את זה גם עם אותו זה. תתחילי אפילו, את יודעת, לפעמים המוזיקליות יכולה לעזור לטכניקה, אז בואי נעשה רגע. כאילו את ממש משתוקקת, כאילו, או תמיד, כאילו את מבינה? ממש גם תרגישי מה שאת שרה, כאילו. כאילו ממש כאילו, תחשבי שאת הדמות הזאת. בואי נעשה. את הרגשת את ההבדל? יותר טוב, כן. אני יכולה לעשות את זה יותר טוב, אבל... את רוצה לעשות שוב? בואי נעשה שוב. יאללה. אבל את יודעת, זה דרוש ממש עבודה רצינית פה. בוא נמשיך לחלק ובלי מדרגות. בואי ננסה רגע ממש להתפקס בזה, כי אני רואה שאת מזיזה הרבה את הלסת, ואני חושבת שזה מה שגורם לך למדרגות. אז בואי נעשה רגע. אבל ממש לא להזיז את הלסת, רק ככה ממש תצמידי את הידיים כדי שהלסת שלך תישאר פתוחה לגמרי. תנשמי ממש טוב ותשתדלי לעשות את זה הכי הרבה לגעת שאת יכולה. בוא ננסה לעשות את זה אפילו. ממש תשתדלי אפילו טיפה כאילו לחייך את זה. בלי להזיז את הלסת. נחשוב שלפני כל פרזה, נכון, אם תקחי עכשיו חוט ותפעילי עליו הרבה לחץ, אז הוא פתאום נורא יתמתח. אז ככה, כשתפעילי יותר לחץ מהקור, זה רק יגרום לך להתיישר יותר. את צריכה להרגיש שממש תקחת סוף הפרזה, הכי כאילו טייט שיש לך. אז בואו ננסה שוב. תנשמי טוב, תתרכזי. כן. באיזה צי זה מתאים? סי.